יותר מ5,000 מרצים, הרבה בני נוער, אני רואה בזה מסר חינוכי מאוד חשוב, והמגוון והססגוניות, גם של הטבע, גם שמורות הטבע לאורך המסלול הזה, הן מדהימות. אני חושבת שזה שילוב מנצח. האירוע הזה זה אירוע שמתקיים כבר שנה שלישית ברציפות, והוא הולך וגדל בקצבים מדהימים ומשתבח משנה לשנה. כל האנשים האלה בעצם הם הדלק שלנו כחברה להמשיך הלאה ולהתקדם קדימה עם המוצרים, עם הבריאות, עם החזון שלנו והמסרים שלנו. זה מחמם את הלב, אתה יודע, אתה משקיע 3-4 חודשים בשנה על הפקה של אירוע גדול, כל החברה מתגייסת. להגיע לכאן ולראות את ההנאה של האנשים, את החיבור של האנשים לחברה, את ההכרה ואת התודה, אין יותר מחמם את הלב מזה. אגף הספורט התחיל את המרוץ הזה לפני 3 שנים, השנה זו השנה השלישית ברציפות. זה לא עוד מרוץ, זה מרוץ שכולו חוויה, מסלול נפלא, משנה לשנה המספרים גדלים, ויש לנו איזה יעד להגיע למספר עוד יותר גדול בהמשך השנים. אנחנו נגיע אליו ונשדרג כל הזמן את האירוע הזה. מרוץ מדהים, מאורגן מצוין, אווירה מדהימה, אחלה מסלול, גם מישורי, גם טיפה עליות וירידות, קצת חול, קצת אבנים, קצת ים, מאוד מגוון ונחמד, גם מקצועי וגם חווייתי כמו שצריך. מרוץ נפלא, החול לא קל, אבל באמת כיף, נוף מדהים, מזג אוויר יצא מעולה, מושלם. עשינו את זה 15 קילומטר מרוץ חופים!